בחודשים האחרונים התנהלה חקירה סמויה ביחידה המרכזית של מחוז ש"י בשיתוף פעולה של יחידת חקירות הפנים של צה"ל שהקשרה בעבירות של סחר באמל"ח שזולג מתחומי היוש, יהודה ושומרון, לתוך מדינת ישראל. היו חיילים במחסומים שבמקום לשמור עלינו, על תושבי מדינת ישראל, ובמקום להיות החיץ ובעצם קו ההגנה האחרון ולעצור את זרימת האמל"ח לארץ, הם בעצם שיתפו פעולה עם העבריינים היו בקשר יומיומי, תדיר, עם העבריינים הפלסטינאים והישראלים, והכול בשביל בצע כסף. אתמול בלילה ביצענו מעצרים של כל החשודים המעורבים, 22 במספר, עצרנו חשודים פלסטינאים, עצרנו חשודים ישראלים, ועצרנו גם שישה חיילים. כרגע אנחנו בשלב החקירה הגלויה, אנחנו בשלב העמקה של החקירה כדי להבין את היקף התופעה.